טוב. יש את הרגע הזה כשאתה קם, שאתה לא זוכר עוד מה קורה ואיפה אתה ומה אתה ולמה. הנה המתפללים מגיעים להתפלל. וגם אני קמתי להתפלל את התפילה שלי, אני קמתי לכתוב. קמתי עם זקפה מטורפת, כמו כל בוקר. כזאת זקפה שאתה תמיד שואל את עצמך, מה, כאילו... מבזבז כזאת זקפה, אולי נביא ביד. זה כל כך מוכן כבר. והחרמנות כל כך בחוץ, שכל מה שצריך לעשות זה קצת כמה נגיעות רכות וקלות בבד הבגד, ותחושה נעימה וחמה מתפרצת בכל הגוף. אז למה לא? אני אוהב זיון בבוקר. לא לך איזה יפה, את נראית היום? נראה מאוד יפה, עידית. אולי אני אעשה לעצמי איזה הפסקה קטנה בגרף. כן. נשים את העמדה שם בזה. ושים אותה בלוניקיצה. וגם את תצעקי, והצעקות שלך יהיו כל כך חזקות שאני לא תשמע. את לא תשמעי אותה. אפשר לחכות שהיא תלך לישון. תמיד אפשר לחכות. את יפה עכשיו, לא אחר כך. עזבי אותך עכשיו, דניאלה. הורדתי. די, רן. די, נו. בואי תגידי לאבא. אוי. אבא לא פה, אבא תסריטאי, הוא במקרה עובד בבית. בואו נראה מה יש לנו פה. אלה תמונות מהיום של החתונה שלי. זה הכלה, כלה להשגה. יש פה תמונות של דפנה, קטנות כאלה. כוסית. דפנה תהרוג אותי שאני מצלם את הבית כזה מבולגן. כאן אנחנו מבלים את רוב הזמן ביחד. זו דירה שכורה. אנחנו עומדים לקנות אותה. וזה הולך להיות הבית הראשון שלי. שלי ושל דפנה. זה בעצם חלום אל קיץ, ההצגה שלנו, מאת ויליאם שייקספיר, וזה מתרחש בתיאטרון תמונה. הצגה מעולה, אני ממליץ לכולם להגיע. הירח של חלום אל קיץ הוא כבר חבול והרוס. טוב, אני עוד אתקן את זה. אז מה אני בעצם עושה בהצגה חלום אל קיץ? אני מממן, מקים תפאורה, שוכב עם הבמאית. דפנה, את... מה? חמודה. אילן הזמין אותנו לדבר איתו על ההצגות של דפנה, שזה רומאו ויוליה וחלום ליל קיץ. של דפנה ושל שייקספיר. דפנה ושייקספיר ועוד מכל מיני יוצרים נוספים. התחושה שלנו שהוא הולך להגיד לנו שהוא מבטל את ההצגות ורוצה שנעיף משם את כל התפאורה. בצורה קצת יותר אגרסיבית מהצורה שאמרתי את זה עכשיו, ו-stay tuned. מה הסיפור? הסיפור שצריך להוריד את רומאו ויוליה ואת חלום אל קיץ. למה? רומאו ויוליה לפי דעתי גמר את הסוס. אני לא יודעת, זה לא... תראה, לי זה הקריירה, זאת הקריירה שלי. אתה רואה את זה כי עשית לי חסד. חסד גדול. אני רואה את זה שאני עשיתי לך חסד. חלומות זה דבר מאוד סובייקטיבי. תראה, לחלום ליל קיץ אנחנו צריכים עוד קצת זמן. כי יש לנו צוות שחקנים חדש שנכנס ועבד בחינם כדי שהיא תקרה. מה זה קצת זמן? אתה יכול לתת לנו עד אפריל כדי שיהיה לנו הזדמנויות להביא לעוד מקומות? אני אתן לכם במרץ. במרץ ואפריל, ואנחנו נסתדר. במרץ ואפריל ננסה לתת לכם כמה שיותר הצגות, לפחות 2 ברצף כזה. יאללה. וואלה, איזה סרט רע זה. מה עושים? אני כל הזמן מאכזב את עצמי, אני לא מסוגל... איך יכול להיות שלפעמים אני מאוד טוב במשא ומתן, לפעמים אני רע מאוד, או יותר נכון, לרוב אני רע מאוד במשא ומתן, אני אמפתי מדי, אני יותר מדי מבין את הצד השני. מה יש לי להבין כל כך את אילן? כאילו... תכלס, אנחנו עושים לו טובה עם ההצגה הזאת. טוב, אולי לא עושים לו טובה. רות, סוף. להיות או לא להיות שייקספיר זה פרוזה? כן. המלך ישוע. זה עיון. עיון?
את ממש נהנית מזה קוקי, נכון? לא הייתי אומרת, אני נורא רוצה שזה יהיה מסודר. זה שירה. סבבה? הופה, כמה יש לנו? גולדן בוי. מן הספרים של שי גולדן. סטייל צומת ספרים כזה. קולטת שכתבתי 4 ספרים, זה מטורף, אני קולטת? ראיתי משהו של סמואל בקט אחר, נשבעת לך. בקט. מי זה פרימו לוי? מי זה פרימו לוי? כן. אז זהו אדם, סופר איטלקי, אחד הסופרים הגדולים של המאה ה-20. מה מיוחד בכתבים שלה? מה שמיוחד בכתיבה שלה הוא לא היסטוריון, הוא חווה את השואה, את אושוויץ, יותר נכון? הוא כתב ספר על החוויות שלו באושוויץ. עד לפני דקה לא ידעתי שהוא קיים, ופתאום יש לו בחורי ספרים. זאת אומרת שהיום גילית לראשונה על פרימו לוי. כן. זה לא בטוח שאת רוצה להשמיע את זה לעם ישראל. אני בטוחה שעם ישראל, במבחן ה-1 מ-10, הוא עובר, שואלים 10 אנשים. מי מכיר את פרימו לוי? 1 מ-10 ידע? מניח ש7 ידעו. אתה מניח ש7 ידעו? ידעו שהוא סופר, לא יודע כמה קרות, אבל 7. מי מהאנשים שאני מכירה הוא לדעתך מספיק אינדיקציה? צלצלי לעיינה ולאווה, תשאלי אותה אם הם שמעו את השם פרימו לוי. אני שם כסף שהיא יודעת. אתה שם כסף שהיא יודעת? כן. בסדר, יש לי פה התערבות. את מכירה את פרימו לוי? לא, אין מושג. טוב, תודה לך. עיינה לא ידעה. כאילו אמרת שאתה שם כסף? צלצלי לזאתי. למי? נו? אסנת? אסנת. לא, אסנת יודעת בטוח. אסנת יודעת בטוח? כן, אני לא יודעת מי זה פרימו לוי, באמת, שתזדקי על עצמה ועל החיים. אסנת? כן. אני פה בהתערבות עם שי. מי זה פרימו לוי? פרימו לוי? כן. מישהו מהרדיו? לא. אין לי מושג מי זה פרימו לוי, לא שמעתי את השם הזה בחיים שלי. הבנתי. ביי. מה אתה אומר, שוקי? שזה מביש. שאתם חוגגים את הבורות שלכם. זה לא בורות, אני פשוט אין לי את הסבלנות לקרוא כזה דבר. אני לא יודע, אני המום מזה, מיכל, אני המום, אני באמת לא יודע מה להגיד על זה. אלה לא רהיטים, אלה ספרים. כל ספר כזה זה עולם ומלואו, מתייחס אליהם כמו על חתיכות, פשוט חתיכות קרטון שמהוות ריהוט יפה לעין, זה מביש בעיניי. זה מדכא אותי נורא. באמת? אתה יודע למה? מדכא אותי. כי זה סוג של אדישות. כולנו חולים בה. כי אנחנו לא מסוגלים להכיל את כל המידע שקיים ביקום. אז כל אחד בוחר את המידע שהוא רלוונטי עבורו, ויתר הדברים אתה פשוט בוחר לגלות כלפיהם אדישות. אחרת אתה לא תוכל לחיות, אחרת אתה לא תוכל לקום בבוקר. יוליסס זה לא ספר עיון, ממי. יוליסס זה הרומן הכי גדול של המאה ה-20. אין בעיה. אין יותר פרוזה מזה. יוליסס לבעיה. מה אתה רוצה שנקנה? מה אני רוצה שתקני? אני רוצה שתקני ביצים, אני רוצה שתקני חלב, אני רוצה שתקני סוכר, אם יש את הסוכר שאנחנו משתמשים בו, הסוכר קנים הזה. אני רוצה שתקני... תפסיק להגיד אני רוצה שתקני, תגיד לי את הרשימה. הנה, הרגע אמרתי. הוספתי לה גם אני רוצה. כן, תיש, חוץ מזה. תבדוק את הרשימה. תביא בלואו ג'וב. תביא fingers in the ass, מה שבא לך. איך שבא לך. מה חסר בבית? חוץ מחלב וביצים. אמרתי חומוס. אני לא זוכרת, כי אני רק זוכרת, אני רוצה שתביא. תגידי את הרשימה. מה החומץ שלי? לא, אני לא מאמינה שאת פתחת את זה עכשיו. אני לא מאמינה. הלכתי במיוחד שיסדרו לי את זה. למה פתחת את זה, נוגי? לא פתחתי. לא, זה לא צריך לסגור את זה, לא סוגרים את זה וזהו. זה לא עניין. אלא? תסדר את זה מההתחלה. יאללה, בנות, תשפכו אחת החוצה. לא עושים את זה ככה פשוט. זה גם לא נסגר. כי גם לא עושים את זה ככה, אבל למה... אני עושה את זה שאלה לסדר את זה. אני עכשיו בדרך לבנק בשביל להכין 2 צ'קים לקנות את הדירה. סך הכל 2 מיליון שקל. הדבר הזה הולך לעשות אותי קצת יותר עני, או יותר נכון הרבה יותר עני, ואחרי זה כל התחושה הזאת שיש לי הרבה כסף הולכת להפוך לתחושה שיש לי בית. סליחה?
לא לי, לדפנה ולי, שיהיה לנו בית. זה הבנק שלי. קומה 24, מרכז פרטי. יואו, מה זה הנוף הזה? על זה הולך העמלות, על הנוף הזה. הם לא עונים, איך זה יכול להיות? וואי, רק שהם לא עזבו וברחו עם הכסף שלי. אם אתה בוחר 2 מיליון שקל, לא נשאר לך כלום כמעט שמה. נשאר לי איזה 1 מיליון ומשהו שקל. סלם של גרדיה. אהלן, מה העניינים? ליאת? בסדר, היי. מה קורה? זה ישי. אני רוצה לממש 2,100,000 שקל למזומן. כן, אני רואה שיש לך. תתחדש על הבית ושיהיה בהצלחה. תודה רבה, כן. אני קונה בית, אני לא מאמין. טוב, נראה מה קורה בגזרה. וואו, איזה חום פה. טוב, אני הולך לעשות קניות. הורדת לה את הסדין? הורדתי לה את הסדין, הורדתי לה את המזרון, שמתי את הזה יופי. רק את הכאב ביצים שלי, לא שחררתי אותה. מה אבא? כמובן שאני הולך בסוף לעשות את הקניות. כי ככה זה, כשאתה מתגרש, אתה נהיה אימא חד-הורית, עקרת בית, הכל אתה עושה, לפחות בגרסה שלי. בוא נשב קצת. עכשיו איפה טעינו. עושה הפסקת טעות. יש לי כאב ביצים מטורף. אני סובל מכאבי ביצים. אם אני כמה ימים לא גומר, יש פקק. יש פקק בכל המובנים. זה לא חרמנות, זה עצבנות. ויש מצבים בחיים שלא בא לך להביא ביד, ויש מצבים בחיים שגם לא בא לך לזהם. יש רגעים בחיים שכל מה שאתה רוצה זה מציצה ממש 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 טובה, שישנו לך את הצורה, שינקו ממך את לשד חייך. מה אני אומר בעצם? אני אומר שאני מאוד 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 אוהב מציצות. השכנה המוצצת פתחה את החלון עכשיו. יפות יפות, כל כך יפות, כל כך יפות על הגגות, יפות יפות במרתפים, יפות יפות בסמטאות, בכיכרות, ורק לראות כל כך יפות, כל כך יפות שבא לצעוק, שבא לצעוק, שבא לצעוק. טוב, כרגע סיימתי שיחת טלפון עם אבא של אשתי, ולא מוצא חן בעיניו שהמחיר של הדירה זה המחיר פלוס 25,000 שקלים על השכירות שאני אמור לשלם לסוחרים. טבנקין 25. אני מאוד רוצה את הבית הזה, אני רוצה לגור שם. זוהי פיז'וק, הידועה בכינויה אלמה. זה דודי שי. שלום דודי שי. תירגעי, אל תקראי לי דוד. תסבירי לי מהו תהליך החיתול. אתה צריך ללמוד לחתל? לא. אני אעשה לך סטאז'. אני לא הולך לחתל בשנים הקרובות. זאת אומרת? אנחנו עדיין לא... לא רוצים ילדים קטנים וחמודים? מתים לילדים, אבל צריך לסיים כמה דברים לפני זה. תגיד שאתה לא מוכן להיות אבא, תגיד שאתה מפחד. אני מוכן לגמרי. אתה מפחד מאחריות. איפה אפשר לפחד מכזה דבר? אתה מפחד, תגיד שאתה לא מוכן. בקיצור, תקשיבי. מה? אנחנו עומדים לקנות את הדירה, אבא שלך ראה את המחיר של הדירה. רק עכשיו הוא ראה? הוא ראה את המחיר, הוא ראה שזה 2,025,000 שקל. אז הוא רוצה לפוצץ את העסקה על 25,000 שקל האלה. אני לא מאמינה לך. נשבע לך. הוא רוצה שהוא שייתן את החלק שלו, מה הקשר אליו? הוא לא עושה את הנגושיישן, זה לא הקטע שלו. הוא כועס עליי והוא משתולל וזה. הוא הבטיח לתת לך סכום מסוים, אז זהו, שייתן את הסכום ושישתולל. אמרתי לו, אבא לך תפוצץ לנו את העסקה. אז מה הוא אמר? מה? תגידי, בעליך פרייר, אתה פרייר, הוא צודק, אתה באמת פרייר. אני הסכמתי איתם שכדי לקדם את העסקה, אני מוותר על החצי שנה שכר דירה. לא, אז הם לא בסדר. אז אתה לא אמרת לי ש25,000 זה כאילו שכירות.
למה אנחנו צריכים גם לשלם 5 חודשים, גם לא, בשום אופן. אבל למה זה משנה? כי זה התנהגות לא פיירית, לא הוגנת. אין בו עניין של פייר בעולם הזה, זה לא מעניין אותי. זה עניין של סחטנות. אתה פרייר שאוהב שמזיינים אותו בתחת, וצריך ללכת עם כזאת קופסה של וזלין שלא יכאב לך, למה אתה נולדת האמא של הפרייר. תירגעי, זה הכסף שלי. לא, זה לא הכסף שלך. לא, זה לא רק הכסף שלך. מה את מתלהבת? זה גם לא כסף שאת הרווחת בעצמך, אבא שלך היה צריך לעשות את זה לא משנה, זה שהרווחת כסף, זה לא אומר שאתה צריך לעשות איתו שטויות. דפנה, תני לי לעשות את זה בדרך שלי, נו, הדרך שלי לא כזאת רעה. 2,025,000 שקל על הזין שלי, 25,000 שקל האלה. אני רוצה בית. דפנה, אני רוצה בית. אוקיי, אז נסה להסביר לה שהעורך דין שלך הוא מייעץ בתוקף לו. אני אנסה רגע, ננסה באופן בבקשה. יעל. מה קורה? שי, תגיד לי מה אתם רוצים. איפה זה מבחינתכם בבקשה? אני רוצה מאוד לקנות את הדירה. יפה, והיה לנו סיכום כבר מלפני אולי 3 חודשים. כן, אני חושב פשוט, אני פשוט לא יודע איך להתמודד עם זה, אני לא טוב בכל העניין הזה. אני אדבר עם דפנה, אני אחזור לך עוד 2 דקות, בסדר? טוב, ביי. מבחינתם הם יפוצצו את זה לדעתי על 25,000. אין לי כוח לזה. אתה רואה, אפילו פיז'וק כבר בוכה בגלל זה. פיז'וק, יש דברים יותר חשובים מתינוקות. כסף זה יותר חשוב מתינוקות, את לא יודעת את זה כבר? שמדפדפת ברייטינג, מחכה לה שם הפתעה. בעלך, בעיתון רייטינג, גלית לוי. אז אתה רואה את זה, מה אתה חושב על איך שאתה לבוש? זוועה. זה גורם לך לחשוב שהגיע הזמן להיפרד מהמכנסיים האלה? ונעבור ממוצר האיכות העיתונאי הזה למוצר האיכות העיתונאי הזה, מוסף הארץ. מה אתה אומרת לכתבה על נתן זך? תקראי אותה? ייתכן. ייתכן? כן. נראה אם זה אולי עניין אותך. כתבה שמתאימה לכולם. סנדרה בולוק. הכתבה הזאתי? כן. בוודאות אני לא אקח. אני מחפש את הכתבה שתקראי כבר בגיליון הזה. זה כמו בפייסבוק, אולי. את זאת תקראי? 90 דקות של בדידות לא. שוקי, מתי תתרעננו קצת? מה זה אומר? לא יודעת, כאילו... מה את רוצה להחליף? מי את רוצה שנביא לעיתון? תגידי, אם יש כותב אחד, את רוצה שאת אוהבת לקרוא מה שהוא כותב בעיתונות בישראל? שי גולדן? יפה, תשובה נכונה, תמשיכי. עוד אחד שהוא לא בא לך. רגע, נכון שלפני שהתחלנו אמרת לך תכין קפה? מה קרה הקפה? עוד 5 דקות תכין קפה. מאוד מאכזבת אותי, יודעת למה? למה? אני עורך את העיתון הזה חצי שנה, לא קראת מעולם כתבה אחת במהלכה עד הסוף. אוקיי. אחת. אני אלוהים ועד 30 יודעים את האמת. אלמלא הדבר הזה, את רואה אותו? לא היה לנו כסף לקנות גרגירי קפה. נכון. שממנו מכין לך את הכוס קפה. נכון. אז קצת כבוד. עכשיו, את הולכת להכין קפה. שמה לי שאת בורחת מהדיון המעניין מאוד שהתפתח פה? אני לא בורחת מכלום. יש לך משהו שאתה רוצה לומר אותו, ואתה רוצה לגרום לי לומר אותו. מה רציתי לגרום לך להגיד? להגיד שאתה צודק, שאני לא באמת מתעניינת בעבודה שלך, ושזה לא יפה מצדי. ומזה מה נגזר? שאתה יותר טוב ממני. ממש לא. אז מה? שאת לא באמת אוהבת אותי. זה מה שאני מחפש כל חיי, אישור לכך שאת לא באמת אוהבת אותי. תראה מה יש לי בשבילך. אישור אחר לגמרי. זה בעיניי מראה שאני אוהבת אותך יותר מהקשקושים שאתה מקשקש. העוגות שאת עופה לי? העוגות שאתה מכור עליהן. טוב, אז אם הנוסח מוסכם, אז בואו נתחיל לחתום ברשותכם. בסדר, מיד נכין את כל הנוסחי המוסכם. רגע, בואו נריב כל כך. יואו, כל הכסף שהרווחתי. 1,700,000. יואו. איקס הזה. איקס הזה. אין נקריות בחיים. תודה. דפנה, עצמך? לא אכלתי. זה דן דיל. בקצור, איך זה להיות עני? ממש עני. קודם כל יש לנו בית בשווי מטורף. וואי. ואני גם לא גמרתי להרוויח כסף בחיים, זאת אומרת. יס? התרוקן לך חשבון בנק.
כשהיה לי כפול כסף בנזילות אפילו, הרגשתי פחות עשיר ממה שאני מרגיש היום. לא, אני מתרגש מזה שקנינו דירה. בתכלס, מהרגע שעשית אקזיט, היית צריך לקנות דירה. כל השאר היה, כל הקטע עם להפסיד את הכסף בבורסה והשטויות האלה, זה היה טמטומת. בסדר, אפשר לחשוב, לא קרה כלום, עדיין יש לנו כסף, יש לנו דירה. לא, יש דירה. אבל תלמד מזה להמשך, אני מקווה שיפול עליך איזשהו... מה אם ייפול? ברור שיפול. ולא ייפול, אני עובד עכשיו קשה. בסדר, עובד קשה, ממש מלט בבניין אתה. זה לא קשור למלט, אני שונא שאת אומרת שאני לא עובד קשה. אני לא עובד כמו כולם, אני עובד יותר קשה מכולם. אתה לא עובד יותר קשה מכולם, שי. טוב. אתה במקרה במקצוע שמרוויחים בו הרבה כסף, זה הכל. אולי באמת לא תחזור לעבודה, יאללה, יום קניית דירה, בוא נלך למסעדה וזה, כן? בסדר. שים יום כיף. תומר, קנינו את הדירה. תקשיב, אבל אני לא חוזר היום. אני יודע, מה אתם צריכים אותי למה? הוא מצאת באג? אוקיי. ייקח לי עוד זמן להגיע. די, נו, אתה לא מגיע. לא, אבל אנחנו חייבים להוציא... אי אפשר להסתדר בלעדיי. קנינו עכשיו דירה, כאילו, תן לי קצת להיות עם דפנה, נדבר על זה, נעכל את העניינים. תן לי כמה דקות, אני אדבר איתך. תשמעי, יש לנו בורד ביום שלישי, אנחנו צריכים לפני זה להוציא את הגרסה. מה את אומרת, דפנה? תכלס אני אומרת שאתה רכיחה. אם אתה ידעת מלכתחילה שאתה חוזר לעבודה... ידעתי שאני חוזר. נו, אז בשביל מה אתה מתחיל עם טוב, אז אני לא הולך לעבודה, בואי נלך לזה, בואי נעשה את זה. כי קיוויתי שאני יכול, כי פתאום היה לי איזה חלום. אבל אי אפשר להיות מפוצל ולדבר שטויות. מה אני אעשה? אז אני יכול לא להוציא את הגרסה היום. אוקיי, אז אפשר לא להוציא. אם אני לא אהיה שם, לא יוציאו בלעדיי את הגרסה. למה זה צריך להיות כזה מבאס וקנינו עכשיו דירה? די, אישה, תעשה לי טובה. תעשה לי טובה, חליק. יאללה. את לא מורידה אותי פה. אני חופשי מורידה אותך פה. יאללה. אטלה. לא. אטלה. תירגעי. נו, תרד. Well, I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah, say I got a woman way over town, good to me. Oh yeah, she give me money when I'm in need. Yeah, she's a kind of I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah, she says a loving early in the morning just for me. Oh yeah, she says a loving early in the morning just for me. Oh yeah, she says a loving just for me. Yeah, she loves me so tenderly. I got a woman